קרואט בני חסן, כפר פלסטיני מערבית לאריאל, סובל ממצוקת מים עקב צמצום ההספקה ממקורות. כמה ימים עכשיו אין מים? הבר הזה כבר 3 שנים אין מים. עד עכשיו, אז מחר, 2 ימים, עוד 10 ימים, לא יודעים. תושב הכפר מראה לחברות מחסום ווט שביקרו בכפר עקב המצוקה, כיצד הוא אוגר מים לשימוש ביתי בבור בחצר ביתו. את המים הוא רוכש באופן פרטי ב-35 שקלים לקוב, פי 10 ממה שהיה יכול לרכוש ממקורות. במצב כזה, אין מה לדבר על השקיה צמחייה. עולה לי 35 שקל שקלת על המסעית. שם בו 10 קוב. כשנגמרו הוא מזמין עוד 10 קוב. אבל לא כל בן אדם בכפר יש לו בער, וגם לא כל בן אדם יכול לקנות מים ככה. מי שאין לו בור אחסון, נאלץ לאגור מים במיכלים. תראה, הוא יש לו 300 עזים, וה-300 האלה רוצים כל היום לשתות לפחות במים, לפחות. את המים ניתן לרכוש במחיר מופקע, או להביא מביר אבו אמר, באר המרוחקת כ-4 קילומטרים מהכפר, ומצויה בשטח הררי שהדרך אליו קשה. לכפר יש מגדל מים, אך לא ניתן למלאו מכיוון שלחץ המים שמגיע ממקורות אינו מספק. והרכבתי משבה עוד חדשה השבוע העבר, גם כן עוד 30,000 שקל, אני שלמתי בשביל לכנס את המים לכפר. אבל אם יש מים, במצב שאין מים, המשבות לא עזרו מכלום, לא עזרו מכלום, אין מים. אז כל משפחה מגיע עם חמורים לקחת מים מהמעיין? כן, במזמן שאין מים, כל אחד מחבס על הדרך לעזור למשפחה שלו. קרואט בני חסן אינו לבד. כפרים פלסטינים רבים בגדה ובבקעה סובלים ממצוקת מים שאינה משקפת מחסור במשאבי מים. מצב בלתי נתפס זה רחוק מעינו של הציבור הישראלי. אני רוצה ככה כדי להתחבר לדברים שאמרה כאן ענת בלינט לפני כמה דקות. אם יש משהו שאפשר לפחות לומר לי, זכותה של קרין גורן זה שהיא שחקנית מצוינת, כי היא נראית כאילו היא באמת נהנית להשתמש במוצרים האלה. אני נכחתי לפני ככה איזה 2-3 על סט של אחת מתוכניות הבישול, שידעתי שיש שם תוכן שיווקי וזה, אני חייבת להודות שלא זיהיתי הרבה פעמים, לא הרבה פעמים, אבל מדי פעם, עם השנים זה מתחדד לי. הרבה פעמים אני לא מזהה לגמרי שהיה לי פה תוכן שיווקי, זאת אומרת, ארקוסטיל אני כבר ברור לי שאין תוכנית בישול בלי זה, אבל נכחתי לפני איזה 2-3 לסט של תוכנית בישול, שאירה בה הקרייסיס, זו כבר הייתה התוכנית האחרונה של אותה עונה, והבשלן כבר קצה נפשו בתוכן השיווקי שמורעף עליו, הוא גם הודיע לי בראשית התוכנית שלמעשה לא, בדיוק כמו שענת אמרה, לא הייתה תוכנית לולא התוכן השיווקי. זו זכות הקיום היחידה של תוכניות בישול. כל הממבו ג'מבו על זה שישראלים נורא אוהבים לבשל ולכן אנחנו נותנים להם תוכניות בישול וכו'. בואו אני אסביר לכם את זה ככה. לו היה תוכן שיווקי טוב בציאניד, היו גם מסבירים לכם איך הציאניד מעוגן בתרבות הישראלית. ממש, איך סבתא שלי הכינה ציאניד כשהיא הייתה וזה, האם אתם מתגעגעים לבית סבתא וכו'. לא היה, זה היה שם, זה היה בפנים. בקיצור, קצה נפשו של אותו בשלן בתוכן השיווקי, והוא כבר היה מריר והוא דקלם את המשפטים שנאמרים לו באוזנייה על ידי העורכת שיושבת וממש עם דף המסרים, וזה היה פשוט מדהים להסתכל על זה, על ההתנגדות והצורך, הרצון והמעצור. זה היה ממש תיאטרון שלם של תוכן שיווקי. טוב, ולענייני. כי באמת כל מילה שענת אמרה הייתה מדויקת לפחות ממה שאני מכירה. אני חושבת שהיא אפילו לא הייתה, היא אפילו הייתה מעודנת במקומות מסוימים. לפעמים זה אפילו יותר וולגרי מזה. אני רוצה קצת לספר לכם על איך אנחנו עובדים ועובדות על למעשה עובדות, אנחנו מערכת עם רוב נשי, איך אנחנו עובדות על תחקירים בעושות חשבון. אני חייבת להודות שאין הרבה הבדל בין איך שאנחנו עובדות על תחקירי מזון, לבין איך שאנחנו עובדות על תחקירים על מוצרים אחרים. זאת אומרת, בסוף הפורמט של העבודה
הוא אותו פורמט כמעט תמיד. אבל במזון הרבה פעמים מעורבים שמות הרבה יותר חזקים, של מפרסמים הרבה יותר חזקים. קודם כל אני רוצה להוריד מהשולחן משהו שמדי פעם אני ככה קוראת אותו בטוקבקים. מעולם לא התחלנו תחקיר כי איזושהי חברה גדולה הציעה לנו למחוק את המתחרים שלה דרך תחקיר, שילמו לנו, ביקשו מאיתנו וכו'. מעולם זה לא קרה, לא היה דבר כזה. מעולם, אני, בחומוס בעיקר, בתחקיר סלטים, בעיקר אני זוכרת ששמעתי את זה, שאנחנו נזכרנו למעשה כדי למחוק את החברות הגדולות, ואנחנו עובדים בשירות שטראוס או whatever, כדי למחוק את היצרנים קטנים, כי יצא בבדיקות שלנו שסלטי שמיר, שזו, בוא נגיד, זה לא מעדניה שכונתית, כן, אבל זו גם לא החברה הגדולה במשק, התוצאות שלה יצאו מאוד לא טובות, ואז בעצם אנחנו התחלנו את זה כדי למחוק אותה. זה לא קרה, ואני גם לא מאמינה שאי פעם זה יקרה, החוצפה לא הגיעה עד לשם. כמעט כל התחקירים התחילו מאיזשהו בריינסטורמינג שהתרחש בתוך המערכת. בבריינסטורמינג אני לא רק מתכוונת לאיזושהי ישיבת קריאייטיב כזו כמו שרואים בסרטים. בריינסטורמינג גם יכול להיות איזשהו מייל קבוצתי, הוא יכול להיות תחקירנית שבמסדרון נתקלה בעורך וזרקה איזה חצי משפט. במקרה למשל שתחקיר הסלטים, זה בכלל התחיל ממישהו שלא קשור למערכת, עובד בערוץ 10, שגם עובד עם החמול החברות האלה, שבא ואמר, תקשיבו, כדאי, שווה לכם, תתחילו לעבוד. ווואלה, מצחן בעינינו הרעיון, אני סליחה, אתם יודעים מה? לא מצחן בעינינו הרעיון. מצחן בעיני המערכת הרעיון, סיוון ואני התנגדנו, כי היינו בטוחות שלא נמצא כלום. היינו בטוחות שאין מצב שהחברות האלה מצפצפות על הלקוחות שלהם, היינו בטוחות שקווי הייצור שלהם נקיים לחלוטין. ידענו שאלה לא מוצרי בריאות, כן? אבל לא הבנו, מעבר כמובן לעניין הזיהומים, אני מתכוונת עכשיו לערכים התזונתיים, לא הבנו עד כמה זה מוצר רע. החל מהחומוס התעשייתי, דרך הסלטים עתירי המיונז, ושלל החומרים השונים. אגב, לי אישית יש פחות התנגדות לחומרים משמרים מלאנשים אחרים. אני מעדיפה חומר משמר מאשר זיהום, אבל אני מבינה שיש כאן חילוקי דעות בעניין הזה. הייתה לנו גם למשל תוכנית שעסקה באורז עם ארסן. גם שם סיוון ואני התנגדנו בהתחלה נחרצות, אמרנו שזה לא נמצא שום דבר, ושזה אגדות וזה שטויות וזה קשקושים. למדנו תוך כדי הכנת התחקיר שבכלל אין מעבדות בישראל, זאת אומרת, היו כאלה שהתנגדו אחרי שהתוכנית שודרה, אין בכלל מעבדות בישראל שיכולות לבדוק האם יש או אין ארסן באורז, אורגני, אנ-אורגני, כאחד. תחקיר הביצים. תחקיר הביצים שעשינו התחיל מאיזושהי ידיעה קטנה בעיתון על ביצים, על משלוח ביצים מוברחות שנתפס, ואמרנו, אוקיי, יאללה, בואו נפרק את הנושא הזה. תחקיר הלחם שעשינו בעונה הקודמת התחיל ממישהו בחברת הפקה שנמנע מגלוטן, ורצינו לשכנע אותו שהוא אידיוט. והתברר לנו שאנחנו האידיוטיות. מה זה? הוא לא אידיוט. אני יודעת, בדיעבד אני יודעת. אבל תראי, יאמר לגנותי ולגנות סיוון, זה שאנחנו היינו מאוד אנטי-מיסיונריות בתחום המזון, אבל מאחר שאין לנו זכות הטלת וטו על תחקירים, שוכננו בדרך הקשה שטעינו. גם משהו. די, אל תמליצו לי יותר על ספרים, אני לא יכולה יותר עם תזונאיות שממליצות לי על ספרים, יש לי כבר ספרייה בכזה גודל, אני אכלתי את התינוק שלי דרך ספר שקיבלתי ממכון ויצמן, הוא עבר דרך באמת המרשמים הכי מדויקים, והיום גם הוא אוכל במבה. אז היום בדיעבד אנחנו, לא הרבה, אבל פה ושם כשצריך בנסיעות הוא אוכל במבה. עכשיו זה איך עולים הרעיונות לתחקיר, עכשיו איך עובדים
על תחקיר. אז אמרתי, אין כזה דבר שאנחנו נתחיל תחקיר בגלל שאיזושהי חברה גדולה יש לה אינטרס למחוק חברה קטנה. עם זאת, אני חייבת לומר שקורה לנו לא אחת, שכאשר אנחנו מוצאים משהו, והיצרן הוא יצרן גדול, זה קורה הרבה מאוד אצל הגדולים, אחת התגובות שאנחנו מקבלים באוף דה רקורד, בשיחות עם האנשי שיווק, היחצנים ומי שמשגרים לעברנו, אנחנו שומעים, חכו, אתם חושבים שאצלנו בעייתי, אצל המתחרים שלנו, יש ככה וככה וככה וככה. הרבה פעמים, אנחנו לא, כאילו, לא טהרנים, אנחנו בהחלט בעד שתשלחו לנו את כל החומר שיש לכם, אנחנו נבדוק אותו בשמחה. אני לא חושבת שכמעט אי פעם יצא לנו למצוא בחומר הזה משהו אמיתי, כאילו ככה נתח עסיסי לנגוס בו. ארנון גל הוא התוכנית שלנו, הוא העורך של התוכנית שלנו. הוא בדרך כלל מתחיל, כשמחליטים על איזשהו רעיון לתחקיר, הוא בדרך כלל מתחיל איזושהי בדיקה ראשונית של מידע ברשת. מהמידע הזה הוא מרכיב רקע לתחקירניות, בדרך כלל על כל תוכנית אמונה תחקירנית אחת, זאת אומרת, היא עובדת על התוכנית הזו, אנחנו מנסים לא לפצל אותן לעבוד במקביל על תוכניות נוספות, ואחרי שהוא נותן להן רקע, הוא גם יוצר עבורן איזשהן שאלות שדורשות בדיקה מול מומחים. שאלות כמו מה בדיוק מכיל המוצר, אילו מעבדות בודקות אותו, מי היצרנים, איך נראה השוק, מה קורה בעולם עם המוצר הזה וכדומה. התחקירניות מתחילות לאתר מומחים, כי עם כל הכבוד למידע ברשת אין תחליף להון האנושי, וגם אתם יודעים, מחקרים, ואני רוצה להאמין שיש לנו את האוריינות לדעת לקרוא מחקר כהלכה, אבל עדיין כאשר פונים למומחה בתחומו, הוא יודע לעשות לנו את הסינכרון בין המחקרים, להביא מחקרים סותרים, לתת איזושהי תמונה יותר מסודרת. לא מדברים רק עם מומחה אחד בתחום, לעולם, אף פעם לא. זה תמיד עם כמה. בשלב הזה אנחנו עוד לא, זה לא שכל המומחים האלה בסופו של דבר התראינו. אנחנו כרגע משתמשים בהם לצורכי בניית התסריט. ברור שלא כל מי שמדברים איתו יצטלם. התחקירניות מגבשות את התוכן הזה לאיזשהו תחקיר עבודה, זאת אומרת מפה בעצם מתחילים עכשיו את עבודת המערכת. מגיעות לישיבת מערכת. בתוך ישיבת המערכת הזאת עכשיו מתחילים כל פרקליטיו של השטן לדבר. כשסיוון ואני פרקליטות השטן המגעילות ביותר, כי אנחנו לא נכחנו במאמצים המוקדמים, ולכן קל לנו מאוד לפסול עבודה קשה. אנחנו בעצם מדברים בתוך הישיבה הזו איזה עוד שאלות דורשות מענה בעינינו, שאלות שאנחנו חושבות עליהן ואולי לא חשבו עליהן קודם, איזה סוג של מקרים אישיים, כי מה לעשות, התחקירים הם לעולם לא תיאורטיים, הם חייבים להיות, זה טלוויזיה, הטלוויזיה עוסקת ברגשות, כן, חייבים להביא גם מקרים אישיים שמדגימים ומחוללים רגש אצל הצופים. אנחנו מדברים בישיבה הזו, מי יכול לעזור, אולי אתה מכיר את המומחה הזה, אולי את מכירה, אולי זה, וכולי. ממשרדי הממשלה הרלוונטיים, איזה גופים ציבוריים רלוונטיים, מה להתחיל לגגל על סרטונים מחול, כי יש הרבה מאוד חומר ויזואלי שאפשר לעזר בו. ובמקביל להמשך הבדיקות גם מתחילים ללהק מומחים שהצטלמו. המומחים המצטלמים, אני מתארת לעצמי שזו לא הפעם הראשונה שאתם שומעות ושומעים את זה, הם לא בהכרח המומחים הכי טובים בתחומם. הם כן חייבים להיות מומחים ראויים, מקובלים, אבל הם לא בהכרח יהיו הכי טובים בתחומם, כי יש אנשים שמאוד מבינים את תחומם, אך מאוד לא מבינים איך לדבר אותו. ומה לעשות, בן אדם כזה, כאשר שמים אותו און קאמרה, והוא או משתבלל, או אי אפשר לגזור ממנו, זאת אומרת, אי אפשר להוציא ממנו משפט אחד שאפשר לייצר לו התחלה, אמצע וסוף, לזה קוראים סינק, לא התראיין. לא התראיין. היו לנו מקרים שבאמת תחקירניות לקחו מומחים כאלה,
הגענו, צילנו, ובסוף הם סיימו על רצפת חדר העריכה. או יותר נכון, בפח הזבל של תוכנת האביד. זה לא יקרה. אנחנו בדרך כלל נשתדל לא להגיע למצב שבו אנחנו מראיינים אנשים שלא ייכנסו בעריכה, כי צילומים זה החלק היקר בסיפור שלנו. צילומים עולים הרבה כסף. ימי צילום עולים יותר מימים של תחקירניות. למה? כי בעוד שצלמים ואנשי סאונד מאוגדים, הם עובדים בעבודה מאורגנת, תחקירניות לא. יש גם ציוד, אבל ציוד זה לא החלק הכי יקר בסיפור. זה היום חלק די זול. זה ככה הערת סוגריים על מה המשמעות בין השאר של צוותים שלא עובדים במסגרת ארגונים. שלב הצילומים. סיוון ואני מקבלות את התחקירים. אנחנו לא מקבלות רשימה של שאלות. לא אומרים לנו מה לשאול. אנחנו כמובן משוחחות עם ארנון, העורך, לפני שאנחנו יוצאות לצילומים. אנחנו לא צריכות לקבל רשימה של שאלות, כי אנחנו יודעות להבין תחקיר בעצמנו. אנחנו כן מדברים בערב שלפני על נקודות חשובות, מה כדאי להדגיש, איזה דברים שווה להבליט, אבל לא, אף אחד לא יגיד לי מה לשאול ואיך לשאול, גם לא לסיוון, יש לנו מספיק ניסיון בזה. כמעט תמיד יש פער מסוים בין מה שמרואיין אמר בתחקיר שלו אצל התחקירנית לבין מה שהוא אומר און קאמרה. לא רק באיך הוא אומר את זה, כי כמו שאמרנו קודם, יש כאלה שנשמעים נהדר בטלפון ומול מצלמה הם פתאום לא מסוגלים להרכיב משפט. יש אנשים שפתאום מהססים, זאת אומרת בטלפון הם תקפו מאוד חזק, תאגידים חזקים וכו', מגיעה המצלמה, הם פתאום קולטים שהדברים ישודרו, ומתחילה השתבללות מסוימת, איזושהי נסיגה. לעומת זאת, יש כאלה שפתאום תופסים אומץ ומבינים שיש להם פה אפשרות לחולל שינוי, ונכנסים בכל הכוח ואומרים אמירות קיצוניות. מטבע הדברים, את אלה אנחנו אוהבות יותר. הם מספקים סינקים יותר טובים. היו פעמים שהפער בין התוכן שאנחנו קיבלנו בתחקיר לבין מה שהמרואיין או המרואיינת אמרו ביום הצילום היה כל כך גדול, עד שנאלצנו לוותר על התוכן הזה, כי אי אפשר לחיות עם כזה פער. היו פעמים שברעיונות, או סיוון או אני, ככה היה לנו, יצרנו איזושהי אינטימיות עם הבן אדם, והוא נתן לנו עוד כל מיני לינקים ודברים שהוא לא אמר לתחקירנית, שעזרו לנו אחר כך בהמשך לסובב את התחקיר בכלל לכיוון אחר לגמרי. גם זה קורה לא פעם. במקרה כזה, כמובן, עובדים עם מה שקורה בשטח. מה שקורה בשטח הוא הכי חשוב, עם כל הכבוד לעבודת ההכנה לפני. מה שלא נאמר און קאמרה, לא נאמר. פשוט לא נאמר. זה שזה נאמר לתחקירנית על הכיפק, אבל אתה בסוף עלול למצוא את עצמך בבית משפט. אז כדאי מאוד שהדברים יאמרו on the record או בהקלטה במצלמה נסתרת, whatever, אבל זה חייב להיאמר. אנחנו כמובן, לכן אם ככה רואים פער בין התסריט שאיתו יצאנו לבין התסריט שאיתו אנחנו מצלמות. חברות המזון הגדולות מעולם לא הסכימו שנצלם במפעלים שלהם, אפילו לא פעם אחת. בעונה הראשונה הם התייחסו אלינו כאל קוריוז שבכלל אין טעם, ערוץ 10 ושתי בנות, בעונה השנייה זה כבר טיפה השתנה, כי פשוט התחקיר הראשון עשה כל כך הרבה רעש, שעכשיו השערים עדיין ננעלים בפנינו, אבל עכשיו זה עם אג'נדה. זאת אומרת, עכשיו זה כבר לא שרירותי, עכשיו זה מכוון. מי שכן מכניסים אותנו פנימה, אלה הגופים הקטנים, החברות הקטנות. ואני לא יכולה לומר לכם שדריסת רגל שחברה נותנת לנו בתוך הקווי ייצור שלה לא משפיעים על הדרך שבה אנחנו מסתכלות עליה. זה כן משפיע. אי אפשר לומר שלא. זה כן ממתן את הגישה שלנו אליה. הנה דוגמה לדילמה שקרתה לנו. סלטי מיקי נתנו לנו גישה לקו הייצור שלהם, פתחו בפנינו את המפעלים, נתנו לנו אפשרות, באמת גישה חופשית לחלוטין. כמובן שהם לא ידעו כשהם עשו את זה, שאנחנו גם ניקח דגימות מהסלטים שלהם ונעביר אותם לבדיקות מעבדה. בדיקות המעבדה יצאו לא טוב. הן יצאו פחות גרועות מאשר של סלטי שמיר, אבל בחלק מהסלטים שלהם,
התוצאות היו לא טובות. עכשיו, הנה חברה שהייתה הכי שקופה איתנו, הכי גלויה, שיתפה פעולה, ואנחנו הולכים להרוג אותה. הם יצרם קטן. גם ככה הם מותקפים מכל התחרות הזו, הם מותקפים מכל כיוון. מה עושים בכזה מצב? בסוף, כן, אנחנו ניתן את התוצאות של התחקיר, בוודאי. אנחנו לא נסתיר נתונים או נשנה נתונים בגלל שהיו נחמדים אלינו. אבל אנחנו כן נבחר את מילותינו בקפידה. ואנחנו כן נדגיש בתחקיר שזו החברה היחידה שהסכימה להיות שקופה. זאת אומרת, אנחנו נעיר גם את הצד החיובי בדרך שבה החברה הזו מתנהלת. וזה כמובן לא מוצא חן בעיני המתחרים שלה. ולמשל, במקרה של מיקי, אנחנו יכולים לומר שבגלל שנוצרה מערכת יחסים, זאת אומרת, יש הבנה. הסיפור הסתיים בזה שכשהם קיבלו את התוצאות שלנו, ולאחר מכן גם של משרד הבריאות, הם כן פעלו לתקן. אנחנו יודעות שהם פעלו לתקן. זה לא רק נאמר לנו ככה במשפט תגובה ששלחו לנו במייל. בסוף כן, בשורה התחתונה כן, כשאנחנו חושבים על טובת הציבור, כן, זה הכי חשוב. מה זה? אני מצטערת, אני לא מצליחה לשמוע, האם יש ביקורת שמה? בדיקה חוזרת. הייתי מאוד רוצה להגיד לך שכן, אבל היא לא און קאמרה. היא לא און קאמרה כי התברר לערוץ 10 שתוכניות פולו-אפ הן התוכניות שעושות הכי פחות רייטינג. זה, הציבור תמיד אומר לנו ומה קרה עם ומה קרה עם, ואיכשהו כשאנחנו משדרים את זה הוא לא רוצה לראות. בסוף אנחנו חיים לפי פיפל מיטר. אז עכשיו, יש גם מצבים שבהם מתרחשות הפתעות בצילומים, שהן יכולות ככה להתאפס אחר כך כאילו זה היה מבוים. למשל, בתחקיר הביצים, חיפשנו לראיין לולנים, ידענו מה אנחנו מחפשות, איזה דברים אנחנו מחפשות בתוך הלולים. את הצפיפות של התרנגולות ואת השטיפה של הביצים בתוך מים בניגוד לנהלים, וביצים שמושארות בחוץ ללא קירור, ויש דברים. ידענו מה אנחנו מחפשות לתעד בתוך לולים כאלה, וחיפשנו לולנים שיסכימו לפתוח את הלולים שלהם בפנינו ולדבר על עבודתם. אף אחד לא הסכים, אף אחד. חיפשנו מצפון הדרום עשרות, עשרות, עשרות של לולנים שפנינו להם, אף אחד לא הסכים. ביום גשום אחד החלטנו להפסיק לחכות, לקחנו את האוטו, המפיק שטח, עוזר, נכון, הבמאי של התוכנית, ואני מצלמה קטנה, גרילה, פשוט נוסעים לכתובות של לולים שיש לנו, דופקים על הדלת ומקווים לטוב. כמה שעות של הסתובבות כזאת, הניבו אפס דלתות שנפתחו, ואז פתאום, כשכבר אמרנו, טוב, ננסה עוד לול אחד, וזהו, ואנחנו הולכים הביתה, אני קולטת בזווית העין איזה שני חבר'ה עומדים על, ליד איזה לול, ואני באה ושואלת אותם, תגידו, אתם מכירים מי הבעלים של הלול הזה והזה? אומרים לי, כן, אני, אחלה. ואני מתחילה ככה לפטפט איתם, בדרך כלל אתה מתחיל לפתוח את האנשים האלה מלדבר על צרותיהם, לא לדבר על מה הם עושים לא בסדר, קודם כל בוא דבר מה יושב לך על הלב. והוא ככה נפתח ומתחיל לדבר, ואני שואלת אותו באיזשהו שלב, אכפת לך שנביא מצלמה? אחלה, אכפת לך לחתום על ריליס? בלי הריליסים אנחנו לא יכולים לעשות כלום במצב המשפטי של מערכות תקשורת היום. אוקיי, חותם על ריליס, ופותח. הכל. כי הוא יודע שהוא בעוד שנה סוגר את העסק שלו. אז הוא מרגיש חופשי לדבר בחנות. והוא גם פותח את הלול. ובתוך הלול הזה אנחנו מוצאות כל מה שגרוע. אשכרה לול שהוא מופת לאיך אסור ללול להיות. תרנגולות שמוטות קרבולת, חולות, מפוצצות אנטיביוטיקה, מטות באמת, היו במצב נורא והיום. מטילות ביצים מטונפות שנשטפות מול עינינו במים. כאילו הכל, כל מה שגרוע היה בתוך הלול הזה. קלאסיקה. מסיימים לצלם, מודים בחום לשני החבר'ה האלה, מביאים את החומר למערכת, החומר משודר. מקבלים טלפון ממועצת הלול. ביימתם. ביימתם את זה, זה מבוים. ואחרי שאני מספרת למועצת הלול, איך זה בדיוק התנהל, זה בטח מ-2012, כי היה פעם ב-2012 איזשהו תחקיר הזה. לא,
אומרת, זה מעכשיו, ממש. כמה שבועות לפני שהתחקיר שודר, צילמתי את זה. נורא קשה לאנשים שעומדים בראש הגופים האלה, להכיר, זאת אומרת, זה ממש ככה קוגניטיבית, זה פסיכולוגית, יש שם בעיה. קשה להם הרבה פעמים להכיר בזה שככה נראית התעשייה שלהם. הם מעדיפים לא לחשוב על זה ככה. אני באמת מאמינה ליצרני מזון כשהם אומרים שהמוצרים שלהם טובים. הם באמת משוכנעים בזה. אבל זה לא התפקיד שלי להוביל את השכנוע העצמי שלהם אל הציבור. וכמובן שלב המעבדות שהוא שלב מאוד חשוב, ויש לי דקה, נכון? דקה, אחלה. אין מוצר שאנחנו לא ניקח לבדיקות מעבדה, אין דבר כזה, אין. הכל הולך לאמינולאב או למעבדות אחרות, אבל הכל חייב לעבור בדיקות מעבדה, כי, לא כי התיאוריות לא נכונות, אלא כי אנחנו הבנו שעד שהציבור לא רואה את הנתונים מול עיניו, זה לא, אנחנו לא יכולים לדבר איתו ברמת העשרות מחקרים טענו ש. הם רוצים לראות את זה מול העיניים. דבר נוסף, הרבה פעמים גם בדיקות המעבדה מובילות אותנו למקומות שלא חשבנו. למשל, בתחקיר הסלטים, עד שלא ראינו, עד שסיוון ואני לא ראינו את התוצאות של בדיקות המעבדה, לא חשבנו שיש לנו בעיית סיפור. חשבנו שיש לנו משהו כזה סקירת שוק, אבל לא באמת סיפור אמיתי. אני מודה לכם על ההקשבה. תודה.